החוויה שלי הייתה קודם כל חוויה חיובית, אני באתי קצת, לא אגיד בדאון, אבל באתי קצת, גם לא עם ספקות בדיוק. חשבתי למה אני צריכה להתחיל את כל התהליך מחדש ולשמוע על כל מיני דברים שאני לא רוצה לשמוע, ויצאתי מזה, אבל אני שמחה על כל רגע שבו החלטתי שאני באמת מצטרפת. הפקתי המון, גם מהחומר עיוני, גם מהשטיפות, מהמדיטציות, קיבלנו המון כלים להתמודדות, כל אחת ואחת מאיתנו. אני חושבת שהתוכנית הייתה מאוד מקיפה. אני הגעתי בשלב שבעצם חודש וחצי אחרי שגיליתי את הסרטן, הגעתי לסדנה, שזה די מוקדם, כי שאר המשתתפות מתמודדו עם הסרטן כבר או כמה שנים, או לפחות שנה פלוס. אז בשבילי זה ממש היה עולם בפני עצמו, גם בגלל שאף פעם לא הגעתי ממקום של רוחניות, לא מדיטציה, לא יוגה, ולא הכרתי בכלל את העולם הזה, וגם בגלל שבעצם אף פעם לא הייתי חשופה לסרטן. לא מכירה אנשים שחלו בסרטן, ובא אליי ככה כהפתעה וכרעם ביום בהיר. התוכנית הייתה בנויה באופן כזה שממש נותנת לנו את היסודות מבכלל מה זה סרטן, מאיפה הוא מגיע, איך הוא מטופל באופן קונבנציונלי ואיך ניתן לו גם מענה באופן לא קונבנציונלי דרך הרפואה האלטרנטיבית. בד בבד לידע הזה, ממש קיבלנו כלים וטכניקות, גם כלים מעשיים וגם טכניקות ופרקטיקות להתמודד עם זה, אם זה מבחינת תנועה, תודעה, אנרגיה ורוחניות, ובאמת קיבלנו מעטפת שלמה. תצטרפי, חד משמעית, בלי להתבלבל, את רק תרוויחי מזה. זה יכול להיות קשה, זה יכול להיות מתסכל, יכול להיות שיש לך התלבטויות אם כן או לא, אבל אני כאחת שאובחנה בסרטן שד גרורתי, יכולה להגיד לך חד משמעית שאת רק תצאי מורווחת. הייתי אומרת לה לא להסס, פשוט לא להסס. מי שחוותה את מה שחוותה, זה ממש, זה המקום, זה ריפוי יומיומי היה פה, כל יום חמישי. ריפוי אמיתי, ריפוי בקבוצה שיש לזה תדר גבוה, יש אנרגיה גבוהה. ליווינו אחת את השנייה, כל הבנות. אני לא אגיד שהיינו אחיות לצרה, אבל הגענו לאותו מקום, כולנו מאותה סיבה, והייתה תמיכה אדירה, ממש. כל אחת צריכה לעשות את זה, מי שחלתה וגם מי שלא חלתה, צריכה להיכנס לקורס כזה. ממליצה בפה מלא ובאהבה גדולה. דבר ראשון, אישה מדהימה, עם אנרגיות מטורפות, ועצם הנוכחות שלה היא בעצם משפיעה כל כך הרבה רוגע וכל כך הרבה טוב. מבחינת הדרך שבה העבירה את הקורס, אני יכולה להגיד שהיא העבירה אותו באופן מקצועי, באופן נגיש, ברור, ממש פישטה לנו את כל הכלים והטכניקות המטורפות שהיא העבירה תוך כדי הסדנה. באמת היא הייתה זמינה לכל שאלה ונתנה את המקסימום בלי שאנחנו נרגיש כביכול חוסר נעימות. טלי אישה מהממת, קודם כל היא נעימה, היא מלטפת, היא מחבקת, היא מכילה, הכילה את כולנו, היינו קבוצה יפה של 5-6 בנות. התרשמתי ממנה ברגע הראשון שהייתי איתה בזום, נוצר קשר נפלא איתה. טלי העבירה את הכל בצורה מאוד עניינית, מאוד בטוחה בעצמה, היא בעלת ידע עצום, והכל היה מאוד נגיש. כל שאלה ששאלנו, הכל היא ענתה בסבלנות, היה מקסים. נהניתי כל שבוע איתה. טלי ליוותה את הסדנה בעצם עם נשים מדהימות שבעצם עזרו לה גם במהלך הקורס וגם במהלך השטיפות האנרגטיות שהיו חלק בלתי נפרד מהסדנה, ובאמת כל אחת ואחת מהן היא עולם בפני עצמה, כולם נעימות, כולם מקסימות, עיבוד היה ברמה מאוד גבוהה, אוכל בריא, סלטים ולחמים ועיצוב וטעים. הבנות, קראנו להן אפיות, 3 בנות מהממות, ממש כל אחת בתחומה שלה, עם ידי זהב, כל אחת טיפלה בנו בצורה מדהימה. החיבוק שזכינו לו כל בוקר, כשהגענו, חיבוק בצהריים כשהלכנו הביתה, הייתה אווירה מקסימה, אווירה של נשים שתומכות, שאוהבות, שנותנות מעצמן בלי סוף.
ברור לי שהכל אפשרי, וברור לי שהכל בידיים שלנו. אנחנו עכשיו עושות עבודה מאוד תודעתית, עמוקה, וקיבלנו גם כלים וגם תמיכה וגם פוש גדול מאוד, להמשיך לעשות את כל מה שחלקנו כבר עשינו, אבל עם הרבה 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 יותר ידע והרבה יותר מוטיבציה ואמונה, הרבה אמונה. אהבה ללא תנאי, ברור, ובאמת אופטימיות וחשיבה חיובית, והבנה שהכל בידיו, ואנחנו רק כלי, והנשמה היא זו שמובילה אותנו.